under my pillow. All the red, red ruby to your heart. את עשית קפיצה אדירה. את בעצם שינית לגמרי צורת החיים. של מה? הדוגמנות, הפרסום. מאיפה הגעתי? מה? מאיפה הגעתי? מאיפה הגעת? הגעת מרמלה? מה זה רמלה? זה מדינת ישראל. עם אותה טלוויזיה, עם אותם עיתונים, עם אותם בתי ספר. אני למדתי בבית ספר שכשאני למדתי בו הוא היה הכי גבוה בארץ. תמי בן-עמי, שהגיעה מרמלה לתחרות מלכת המים וכתפה את התואר הרמלה ללא כל בעיה, היא ללא ספק הדוגמנית המזרחית הראשונה שהצליחה לפרוץ את הגבולות ולהפוך לאייקון ישראלי. בן-עמי, שנפטרה בינתיים ממחלה קשה, לא רק שהרחיבה מעט את מושגי היופי הישראלי, היא גם הציגה מודל חדש, משוחרר, בוטה, חריג. זוכרת את תמי, שהיא עבדה בגוטקס כדוגמנית בית, ואיש לא שקל בכלל את האפשרות להשתמש בה לצורך צילומים. בסך הכל הצילומים זה המנוף העיקרי. מודל היופי אז היה נערה שנראית אירופאית מאוד. השתדלו לא לקחת בנות שנראות מזרחיות מדי. החלום הרטוב של כל פרסומיי היה שוודית. אפילו שהיא מכוערת, אבל היא שוודית. אני התקשרתי אליה ואמרתי לה שהייתי רוצה לצלם אותה לכתבה. והיא אמרה לי, אותי לא מצלמים, אני רק לצוגות. אז אמרתי, אז מעכשיו יתחילו לצלם אותך. תמי בן-עמי, אם היא הייתה מוכנה לצאת לעולם הגדול, היא הייתה בעיניי הסופר מודל הישראלית הראשונה, כאילו, אפילו לפני מיכאלה ברקו. היה לה משהו מדהים, מדהים, מדהים.